מה? אז ראשית כל שוחח עם פרופסור קרין נהון, היא הייתה פה רק לפני ימים אחדים, היא מומחית לפוליטיקה של המידע מאוניברסיטת וושינגטון והמרכז הבינתחומי. ההנחה שלי הייתה, ולכן ביקשתי להזמין את פרופסור נהון, שהבחירות האלה לא יהיו כבחירות הקודמות, במובן של השימוש במדיה החדשה. האינטרנט הוא כבר גורם מכריע, הסתכלתי למה שקרה בבחירות בארצות הברית, עם אובמה, וזה פקטור מכריע, או חשוב ביותר. אז רציתי לשאול אותך, פרופסור נהון, אם אמנם כך הדבר, איך הדברים יתנהלו? אז קודם כל חלקית, חלק מהדברים יקצינו. למשל, תגובות אנחנו כבר רואים עכשיו, מאז צוק איתן, התגובות וההתלהמות בתוך הרשת החברתית, לוקחת את כל המפה הפוליטית הזאת לכיוונים קיצוניים, גם משמאל וגם מימין, עם התבטאויות מאוד לא נעימות, התבטאויות גזעניות, והשאלה אם המנהיגים יוכלו לשלוט בזה, וגם אם המפלגות יוכלו לשלוט בזה. זה דבר אחד לגבי גזענות וקיצוניות. דבר אחד שכן נראה בדומה לבחירות הקודמות רק יותר חזק, זה השימוש בהומור, בממים, בתמונות כדי להעביר את המצב, שימוש בקמפיינים, נקרא לזה אנונימיים. ממים זה אתה לוקח תמונה לצורך העניין שהיא מגיעה מסיפור אמיתי. כלומר, תקחו לדוגמה, אתמול יאיר לפיד נתן את נאום אתה מנותק. אז אתה לוקח אתה מנותק ועושים עליו נניח מוזיקה שונה ומכניסים לו הומור. מדביקים לו פסקול אחר, כן. בדיוק, ובדרך כלל דברים כאלה הופכים לוויראליים, ואז זה יוצר עניין במערכת הבחירות. אבל יותר מעניין זה הקמפיינים האנונימיים והנגטיביים שלדעתי הם יחריפו בבחירות האלה, במיוחד לאור ההתבטאות של אנשי המרכז ושמאל, שאומרים לא לנתניהו, סביר להניח שנראה הרבה מזה גם מצד שמאל וגם מצד ימין, ולרשת החברתית יהיה תפקיד מאוד חזק בזה. גם יש לזכור שמבחינת חוק הבחירות, התעמולה, לרשת החברתית יש יתרון, היא פחות... היא לא מוגבלת. בדיוק, בדיוק. וכאן אתה יכול בעצם לשחק כקישרון. לא מממנים אותה. נכון. אנחנו רואים עכשיו שימוש מאוד חזק על ידי פוליטיקאים בוואטסאפ, על ידי הדוברים. משהו שבעבר לא ראינו, הנה יש לנו פה פלטפורמה שהיא חינמית ויכולה ליצור קבוצות, אפשר לתפעל פעילים. בקיצור, כללי המשחק משתנים, וזה מעניין לראות. אני עוקב אחרי מה שמתרחש איתי בדירות, אני מוכרח לומר, אבל בעיקר שכותבים עליי. זה מובן, לא? זה מובן. אז באמת, התגובות הן תמיד קיצוניות מאוד. מאוד מאוד קיצוניות, ואחר כך מבקשים אותך, אולי יש פה אנשים בוגרים שלא, הם קצת... טכנופובים, אז הם לא יודעים מה זה הלייק הזה. כן, אני גם אני לא ידעתי לפני שנה מה זה הלייק הזה. אז יש, אתה רואה פוליטיקאים שמקבלים המון לייקים. מה זה אומר בעצם? שאוהבים אותם? תלוי איפה. באיראן למשל לייק זה דווקא מגונה. אם נותנים לייק, נתנו למשל לרוחני הרבה לייקים, זה אומר שדווקא לא אוהבים אותו, לא הרבה יודעים, צריך לדעת את הקונטקסט. חבר במערכת סיפר לי שבצלם, ארגון שנתפס כשמאלי, התפאר בכך שיש לו 50,000 לייקים. ברגע שהוא פרסם את דבר ההתפארות הזה, התברר שכמעט כל הלייקים האלו, חלק גדול מהם, נרמזו רק כדי שבצלם תמשיך לשלוח להם את המסרים שלה, והם יוכלו לגדף אותם. זאת אומרת, זה לא היה לייק מפני שאני אוהב אותך, זה היה לייק מפני שאני מתאהב אותך. בדיוק, וזאת הגזענות וההקצנה שאני מדברת עליה. אגב, חלק מהלייקים גם קנויים. אנחנו זוכרים את שלי חימוביץ' שחשפה שבנימין נתניהו בעצם קונה הרבה מהלייקים, שאגב הוא אלוף, נקרא לזה אלוף העוקבים, האנשים שעוקבים, כמיליון אנשים עוקבים אחרי נתניהו. אם את היית רוצה באמת לבדוק, אם היו סוחרים את שירותייך, איזו מפלגה, ואומרים לך, תמששי לנו את דעת הקהל, על פי מה שקורה ברשתות החברתיות, אוהבים אותנו, מתאהבים אותנו. אז קודם כל הימין הרבה יותר פעיל בתקופה הזאת. אנחנו הסתכלנו על השבוע האחרון. בשבוע האחרון אנחנו יכולים לראות שהליכוד למשל מפיץ הכי הרבה, מפרסם הכי הרבה. הנה, פה אנחנו רואים את זה לפי מפלגות בעצם. מה שאנחנו רואים זה את אחוזי התמיכה על פי הגוש הפוליטי, וזה אחוז הלייקים בעצם. אנחנו מדברים על מאות אלפים אגב. לא הבאתי את המספרים המדויקים, אבל זה בעצם... מאות אלפים? מאות אלפים. 360 אלף בערך לימין. וחלק מהם, אני מודה, זה חלק מהם אנחנו יודעים שזה טוקבקים בשכר. אפילו נניח שבאמת הימין הוא רוב. אגב, תשימו לב שבתגובות, בתגובות זה כבר מתפלג אחרת. כי כשאתה נכנס לאתר של יאיר לפיד, אתה נכנס לאתר של ציפי לבני, זהבה גלאון, פתאום יש תגובות של ממש התלהמות מכל הצדדים. אז דווקא לנתח את התגובות, מה שאני אנסה לעשות לשבוע הבא, זה דבר יותר מעניין. כי זה נותן לך באמת את הדופק, לאן הולכים התגובות, האם זה באמת קיצוני, האם הם באמת תומכים. זה הלוחים... מה פירוש דני דנון מקבל הכי הרבה לייקים? דני דנון, הוא אגב, הוא אשף של פרסומים בפייסבוק, הוא מפרסם הרבה, הוא כמעט כל יום
מוציא לפחות בין סטטוס אחד לשניים, ויש לו בסביבות ה-50,000. האם זה אומר שדני דדון הוא הפוליטיקאי החביב ביותר בישראל? לא. לא. לא, זה אומר שיש לו צוות עוקבים מאוד הומוגני, מסודר, שעוקב אחריו, תומך בו וממשיך מה שנקרא באש ובמים. מה ההסבר שלך, נגיד סוציולוגית, אני לא יודע בת משם, אני מניח שכן. סוציולוגיה מדעי המדינה. כן, על כך שהימין הרבה יותר פעיל ונלהב, בהפרשים עצומים, לא בשברירי האחוזים. כי אם אנחנו מסתכלים על ארצות הברית, על הקמפיין של אובמה, שם דווקא הליברלים והשמאל היו אלה שהיו פעילים ברשתות החברתיות. אצלנו זה קצת שונה. אם יורשה לי, אבל אנחנו זוכרים בעידנים קצת, שזה היה יותר רלוונטי, שתוכניות המלל ברדיו, שמאזינים את אלפנים, גם היו תוכניות שהיה בהם ייצוג ימני יותר מחלקו באוכלוסייה. למה? אתה יכול להסביר? 70-80 אחוז. אני לא אנתרופולוג ואני לא רוצה להיכנס לזה. אבל בהקשר הזה אני חושב שזה המשך טבעי של האופן שבו הימין משמיע את קולו בצורה לפחות יותר דומיננטית, או קולו נשמע ברמה בכיכר העיר, בין אם היא רדיו, כיכר בעבר, או ברשתות חברתיות, יותר מאשר המחנה השני. צריך להיזהר שזה לא יהיה מחלקת ההשתקה. כלומר, אנחנו יודעים שהימין, ממחקרים, אנחנו רואים שהימין הרבה יותר ווקלי בצורה שבה הוא מדבר בכל סטטוס כלשהו, גם לימין וגם לשמאל, ואז כשאנשים רוצים להתבטא בעצם כמעט ואין להם אפשרות. כי הם מקבלים או איומים או גידופים. אתמול ראיתי שכתבו לשליה יחימוביץ' פוליטיקאית מכוערת. מה הקשר בין היותה מכוערת לבין היותה פוליטיקאית? פתאום אתם מכניסים גם את הדברים האלה, שזה נושא של ג'נדר, אבל מכוער. זה הדברים היותר עדינים. זה יפה. אם אני אמשיך להשתעל, תבינו, אני מצונן נורא. אבל לא יכולתי להבדיח אתכם, אז באתי לעבודה, ויש לי פה ערכה שלמה. יש לי סירופ, ויש לי גלולות, ויש לי טיפות אף, אבל הן מונחות פה, אז תסלחו לי. זה כדי להסביר את זה, מה אני יכול לעשות לדם. סליחה, סליחה. תודה רבה לך, פרופסור נאון.